משהו כזה יפה, טהור, נקי, חיבור וקשר של אנשים, לאו דווקא גברים, יכול להיות בין אנשים שונים, אבל בשבילי אהבה זה לצעוד יד ביד לעבר השקיעה, מאושרים, שמחים. Fortunately, it can't when you've lost your partner, then that's it. אהבה זה שאם את אוהבת מישהי, אם אני אוהב מישהי ואני מקדיש לה הכל ממני, וגם אם אני שיקה ראשונה, הכל זה מזכיר. אהבה זה יום יפה, זה דבר יפה, זה מאוד חשוב לזוגיות. זה אהבה, אפשר לבנות איתה ערים וגבעות ואפשר להגיע איתה לירח גם. אהבה ראשונה, תשמע, זה משהו שאתה מסתכל על ההורים שלך ואתה רואה סרט רומנטי, בתור ילד אני מתכוון, ויש לך איזה מין כמיהה כזאת לחוות את החוויה הזאת של אהבה. מה זה אהבה? זה, אנחנו בדיוק דנות בזה, אם זו קלישה או זו לא קלישה. אהבה, בעיניי זה נתינה אינסופית. משהו שנותן ולא בהכרח מצפה לתמורה. זה משול לשמיים עם הגבול. אהבה זה מצב של הוויה. יש אהבה, בוודאי, אהבה לעצמי, אהבה לילדים שלי, אהבה למשפחה, אהבה לחברים. לגביי אני יכולה לומר שאני רוצה למשל למצוא אהבה זוגית. ומה זה בכלל אהבה? אהבה זה קבלה של כמו ושל כמו שלא. זה אהבה מבחינתי. אני חושבת שכל המשוררים הכי גדולים לא הצליחו, מי אני שאני אגדיר. רגש, המון רגש חיובי אולי. אומרים שהאהבה הראשונה היא אהבה נכזבת בעיקר. גיל 16, 15, אהבה ראשונה, כן. שזה משהו שכולם קנאים אליו, שאחר כך גם משלמים על זה מחיר כבד. כן, זהו. אז יש שתי צדדים לאהבה. יש את הצד הכואב והצד השמח. רגש עוצמתי, עם המון היבטים שרובם קשורים לאמוציות. זה נעים וזה נחמד וזה טוב, כל עוד זה בריא. אהבה זה מה שפותח את החזה, זה הנשימה הראשונה. זה תינוק שבוקע החוצה ומריח את העולם. אהבה זה כיף. לאהוב מישהו עד הסוף. כן. ולהיות איתו ולהישבע אמונים אחד לשני. ומה בשבילך זה אהבה? אותו דבר מה שהיא אמרה. אהבה זה ההסכמה, אתה ובן זוג שלך בתמימות דעים, עושים הכל ביחד, מכבדים אחד את השני, וכן הלאה. אהבה זה קודם כל חברות. חברות וחיבה ואהבה. לא רק סקס, זה אהבה בכל מובן המילה. יוסף, איך אתה חיזרת אחרי רחל? באתי מגדרה לרחובות לראות סרט, הכרתי אותה ברחוב עם עוד חברים מרחובות, שהיינו יחד בצבא ב-48, ואמרתי, אין לי זמן עכשיו, אם את רוצה להביא אלינו לסרט שאנחנו הולכים לראות. היא כמובן הסכימה, ומזה התפתח החיזור. כן זוכרת, ברשפון זוכרת. גם עכשיו יש לה נשיקת תם, אולי קצת אחר טיפה, אבל לא, ממש לא משהו דרמטי ומיוחד. באיזה גיל? לא זוכרת. שיקה ראשונה, כשהיינו עוד בנוער, אני יודע, זה מהכיתות, בוא נגיד אפילו, יכול להיות. תיעדתי את זה, כדי לא לשכוח, כן? בווידאומט. האמת? כן, ברור שאני זוכר את הנשיקה הראשונה. זה היה בגיל 13. זה היה ממש מצחיק. התאהבתי באיזה ילדה, והכרנו ונהיינו חברים, והתביישתי לנשק אותה. אז לקחתי את חבר שלי איתי, שהוא יסביר לי איך להתנשק.
אז הוא לקח אותה הצידה, תבינו, חברה שלי, הוא לקח אותה הצידה ונשק אותה, ואז הוא ניגש אליי ואמר לי, טוב, נשקתי אותה, ראית? בוא תעשה את זה עכשיו אתה. וככה זה היה, זאת הנשיקה הראשונה הייתה ממש מתוקה וקצת טבולה בנוזלים מסוימים. נוסטלגיה. אני שום זיכרון מזה. היו לי כל כך הרבה נשיקות טובות אחרי זה, אז אני ממש לא. קייטנה בליטא. מי אוהב אותך יותר ממני? כשאתה מסתכל על ההורים שלך ואתה רואה סרט רומנטי, בתור ילד אני מתכוון, ויש לך איזה מין כמיהה כזאת לחוות את החוויה הזאת של האהבה. וכשמגיע הרגע הזה בתור ילד ואתה מכיר איזה ילדה כלשהי, בת כלשהי, ואתה חש כלפיה את האהבה הזאת שראית בסרט, או שאתה רואה אצל ההורים שלך או אצל האחים שלך הגדולים, הנשואים, אז זה בשבילך משהו שנחקק לכל החיים. זה הרגע הראשון שלך שאתה עולה במדרגות האהבה. אני אומרת שיש בחיים כמה סוגי אהבות. האהבה ראשונה זה האמא והאבא, האהבה ראשונה זה הבן זוג, האהבה שלישית זה הילדים, האהבה רביעית זה הנכדים, והחמישית אם יבואו זה הנינים. מי מצחיק אותך כשאת עצובה? ברור שבסוף היום זה גם, אהבה זה דבר פיזי. איפה הסקס נכנס לו? חשוב מאוד. חשוב מאוד. חלק בלתי נפרד. יכולה להיות אהבה בלי סקס? כן. וסקס בלי אהבה? גם. אבל עדיף אז שילוב. אז אם יש רק סקס, אז אפשר לקרוא לזה אהבה? זה לא מספיק. לא, זה פיזי מדי, זה לא מתעלה. מה אתה אומר? אותו דבר. כן. אני חושבת שבתקופה שלכם אולי דיברו אהבה שווה רומנטיקה? נכון, יותר רומנטיקה, אפשר להגיד שלא היה סקס, כן. אבל זה ברור, אבל תשמעי יותר רומנטיקה, טיולים יותר. עד מתי תהיי שלי? תשמעי, הייתי רוצה, אבל היו תקופות שדווקא די היה מחזר אחריי, בעיקר שהיינו בחו"ל, כן. למשל דוגמאות, את זוכרת שהיינו פעם בשוויצריה, אז הוא לקח אותנו למלון, מקסים, ועשינו יחד ג'קוזי, וזה היה חורף, ומיטה חמה, וזה היה כיף לא נורמלי. אם היא טובה, היא צריכה להישאר לעד, אם היא לא טובה לשני הצדדים או לאחד מהם, אין ספק שהיא לא צריכה להישאר לעד. אני מאמינה שצריכים להתקיים הרבה מאוד דברים בשביל זוגיות forever, ואני מאמינה שזה כמו מדורה שאתה כל הזמן חייב לשים עצים בשביל לשמר את האש. אתה מאמין בזוגיות? כן. עד סוף הדרך? לא. אני מאמינה שמתחתנים פעם אחת. מתחתנים ביחד, כן. ואם נגמרת האהבה? אז מוצאים דרכים לפתח אותה מחדש, זה כמו אנרגיה. אני חושב שאהבה זה לא משהו שמתיישן, משתבח או גורע לחילופין. אני חושב שאהבה צריכה להיות כמו בזלת, היא לעולם לא מתקלה. היא תמיד כמו גוש אחד מוצג, זה השילוב של בני הזוג, מה שגורם להם להיות בין שני אינדיבידואלים לאחד. יום אהבה נהדר. אנחנו כמה שנים אתם ביחד? 38 שנות נישואים. רק מה הסוד הגדול? אנחנו מגיל צעיר ביחד. מגיל 4. אהבה בסך הכל זה 4 אותיות, 3 הברות, 2 מטומטמים ולב אחד שבור. האהבות שלי, הראשונות שלי, אותן אזכור לעולם. הנשיקות שלי